אהלן חברים, זהו, זה הגיע, זה היום. אם אי פעם היה לכם רצון או מחשבה או שדמיינתם לעבוד מהאינטרנט, לייצר הכנסה נוספת, לעבוד על חוף הים, לא יודע, לטייל במנילה או בפיליפינים או בתאילנד ולעשות כסף בצורה מגניבה כשאתם שולטים על הזמן ועל החיים שלכם, אז היום זה היום. זהו, זה הגיע, זה בלק פריידיי 2019, אנחנו נכנסים לשנה חדשה, לעשור חדש, ובנינו לכם חבילה מטורפת שאנחנו תכף נעבור אחד אחד ואתם תראו שזאת חבילה פסיכית לגמרי. למה כדאי לכם להצטרף? למה זה בזול? למה זה מחיר משתלם? תראו, במשך השנה אני נפגש עם מלא מלא אנשים ואני תמיד מנסה לתת להם את העצות הכי הכי טובות, והיום באמת אני חושב שהעצה הכי טובה ל-2019 זה פשוט לכו ותקנו. תקשיבו, ב-173 שקלים או משהו כזה, אם אני טועה באיזה שקל אל תתפסו אותי, זה כאילו no brainer, אין פה בכלל מה לחשוב. אז אנחנו עכשיו נראה בדיוק מה יש בחבילה הזאת, זה מטורף, כאילו אין מילים, כאילו זאת ההיצעה הכי טובה שלי ל-2019, כאילו לבינתיים, אתם יודעים אנחנו בסוף נובמבר. אז בואו נעבור עכשיו. טוב, זה הדף, תראו מה יש בו, זה באמת בלק פאקינג פריידיי, אין דברים כאלה. בואו נעבור אחד אחד מהדברים שמקבלים פה ונראה בדיוק על מה מדובר, שתקבלו את ההחלטה הכי טובה עבורכם. ואני אומר שוב, זאת ההצעה הכי טובה שלי ל-2019. אז קודם כל, קאש טיוב, הקורס שלי מלמד איך לעשות כסף בעזרת סרטונים פשוטים, מצחיקים ביוטיוב, אחת השיטות הכי קלות ואחד הקורסים הכי יישומיים שאתם מכירים בפלנט. הפושטק מלמד אתכם שיווק שותפים, זה לקדם מוצרים של אחרים, אחת השיטות הכי קלות לעשות כסף באינטרנט, זה בכלל לא המוצר שלכם, כל מה שאתם עושים אתם כאילו ממליצים לאנשים וכשהם קונים אתם מקבלים עמלה. אחלה קורס. לגאסי, גם קורס של אדם טל, זה מלמד לייצר נכסים דיגיטליים, אם יש לכם רעיון או ידע או כל דבר אחר שאתם רוצים לשתף את העולם איתו, אז נכס דיגיטלי וקורס זאת השיטה הכי טובה. לגאסי מלמד אתכם בדיוק את זה. אסקייפ, זה קורס ניהול זמן גאוני, אני מכיר אותו, אני עברתי עליו ואני אפילו נתתי פידבקים לאדם, אחלה קורס. מה שאהבתי שם זה, אדם קורא לזה לקפל את הזמן, רק בשביל זה ששווה לקנות את זה. מנצ'יז, גם קורס שלי לקדם טיק טק סרטונים לדף ראשון של גוגל ולעשות עמלות בצורה מצחיקה, מי שיודע ומתאמן וממש מבין את השיטה, רבע שעה, ממש רבע שעה זה לוקח, מביאים וידאו לדף ראשון בגוגל, מציעים הצעות של אפילייט ועושים עמלות 50, 60, 30 דולר, ככה בשקט בערב אפשר לעשות ברבע שעה עבודה. קוראים לזה מנצ'יז כי זה תוך כדי שאני רואה כדורגל, נגיד אתמול היה ליגת אלופות, אז תוך כדי שראיתי ליברפול הרמתי איזה וידאו, היום בבוקר עשה איזה 60 ומשהו דולר. בוסית של מיטל טל, איך לייצר הכנסה נוספת ב-90 דקות עבודה, בשעה וחצי עבודה, אם אני זוכר נכון, זה הקורס שמלמד איך לנהל רשתות, ברשתות חברתיות עבור לקוחות, פשוט להעלות פוסטים בפייסבוק, אינסטגרם וכאלה, הכי קל בארץ. אמזון אקזיט פורמולה, לא ממש מכיר את זה, אבל אם אדם אומר, אז פצצה זה שווה. אני גם לא מכיר את זה, אני לא יודע אם אפשר לקנות את זה באיזה מקום. חוץ מזה, יש כאן קורס פרודקטיביות שנקרא פלואו, יש כאן שנה חינם בקורסים לשיווק שותפים בצורה אורגנית, כלומר אם אין לכם תקציב ואתם לא מפרסמים לא בגוגל או בפייסבוק אלא ממש מעלים כל מיני פוסטים וכאלה, אז זה בשבילכם. 1,000 קרדיטים לקורסים באפ, זה כנראה שווה 1,000 שקל לפי מה שכתוב פה, שווה כי יש שם מלא מידע שאדם משתף ואפשר ללמוד ופשוט לעשות אחלה כסף. 1,000 שקל הנחה לאנטראז', אנטראז' זה קור, תוכנית הליווי הכי מדהימה שיש, אני כבר מנטור שם כבר כל 4 המחזורים שהיו, זו תוכנית מדהימה, מי שבאמת לוקח את זה ברצינות, ואני אומר לכם באחריות, כי אני מנטור שם ואני יודע בדיוק מה הולך שם, אז מי שבאמת לוקח את התוכנית הזאת ברצינות, זה ברמה של ממש להחליף מקצוע, ממש ככה. מפגש VIP איתי, האמת שאנחנו לוקחים בדרך כלל קצת יותר ממה שכתוב פה, אבל לא נורא. אנחנו נתכנן את האסטרטגיה שלכם,
אנחנו נלמד שיטות מגניבות לעשות עוד כסף מוידאו, ובצורה יותר קלה אפילו, וגם יותר קל וגם יותר כסף. מפגש מאוד קטן, אינטימי, בדרך כלל כאילו אנשים יוצאים משם ככה בעננים. מפגש עם אדם והצוות שלו, כל שאלה, כל משהו שיש לכם להגיד, כל התלבטות, זה המקום. בקיצור, תקשיבו, יש פה חבילה של בסך הכל, בואו נספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 פריטים נקרא לזה, קורסים, ליווי, הנחות. בקיצור, תקשיבו, מדהים. אין לכם הרבה זמן. יאללה. אתם מבינים על מה אני מדבר פה? אתם מבינים? זאת חבילה מטורפת. תקשיבו, אדם טל, מיטל ואני. כלומר, אנשים שאשכרה חיים מהאינטרנט. אנחנו אשכרה חיים את החלום. אז ממי ללמוד אם לא מאיתנו? יאללה, תקפצו על זה. זה לא להרבה זמן. תלחצו פה או למעלה או איפה שיש את הכפתור הירוק הזה. ויש את החבילת מימון למטה, אם זה מתאים לכם. שוט, תצטרפו. אתם חייבים את זה לעצמכם. אין פה בכלל שאלה. ביי. שנה טובה.